נכון? עכשיו, אבל אם אתה מסתכל עמוק פנימה, אבל מי אמר? אולי מה שאני רואה פה זה בכלל שם ושם זה פה ולפני זה אחרי ואחרי זה בכלל יש זה אין ואין זה יש. אולי. נכון. אתה אומר, רגע, אבל איך זה יכול להיות? אבל אני לא מבין את זה. עכשיו, ואז יש לך פה בחירה. בחירה אחת אומרת, תשקר, ובחרות, תגיד, לא, אם אני רואה שיש, אז יש. אם אני רואה שאין, אז אין. אני רואה ספר, זה ספר, זה אין. פה יש ספר, פה אין ספר, וככה זה. אל תעבוד עליי. אוקיי, לא עובד עליך, תשאר בצמצום. אבל אם אתה אומר, לא, זה שאני רואה פה ספר שיש, ופה אני רואה שאין, זה אומר שאני רואה שפה יש ופה אין. נכון. אבל האם זה אומר שזה באמת ככה? לא. לא יודע. לא יודע. לא יודע. לא יודע עכשיו. אם אתה אמיתי עם עצמך שאתה לא יודע, אז זה משנה את החוויה של היודע. נכון. בסדר. זה מה שכתוב פה. שאם היית... כן, הבנתי. אני לא בטוח. שאם היית יודע, שאם היית יודע... שאתה לא באמת באופן מוחלט יודע שזה פה ולא פה, כי יכול להיות שההפך נכון, אז לא היית נאחז כל כך בצורה הזאת. כי גם ההפך נכון. כי אולי ההפך נכון. אתה לא נאחז כבר, אתה... הלא יודע מרסן לך, מרסן לך אתה יודע. עכשיו, אבל למה בן אדם לא מוכן לקבל את זה? כי הוא אומר, רגע, אבל אם אני לא יודע, אם אני אגיד את האמת שאני לא יודע... אז אין שום משמעות לי בכלל, כי אם אני באמת לא יודע, אז אולי אני גם לא קיים בכלל. וזה אנשים... רגע, רגע. אבל אז אומרים לך, אין בעיה, אתה יודע שאתה קיים? תשאר קיים. זהו, אתה מה, אתה יודע שאתה קיים? אין בעיה, תשאר קיים. ואז אתה אוכל חצץ. אבל אם היית אומר את האמת, אני לא באמת יודע שזה אני וזה לא אני, דיינו, אני לא באמת יודע שאני קיים, אז אם אתה לא יודע שאתה קיים, אז אתה הכל. ואם אתה היית חווה שאתה לא יודע אם אתה קיים או לא קיים, לא שאני יודע שאני לא קיים, אתה לא יודע. רגע, רגע, אני רוצה לחדד. יש בן אדם שאומר, חשבתי, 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 הגעתי למסקנה שאני לא יודע אם אני קיים או לא קיים. אבל איך מתחיל המשפט? אני לא יודע אם אני קיים או לא קיים. זאת אומרת, אני... לא, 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 זאת אומרת, שבן אדם אומר, אני יודע שאני לא קיים, או אני יודע שאני כן קיים, או אני לא יודע, אני כן יודע. אבל יש את האני הראשון. כן. אבל יש בן אדם שכשהוא שואל את עצמו האם אני קיים, הוא לא יודע. לא אני, כן, כן, אני יודע שאני קיים. לא, אני יודע שאני לא קיים. לא, אני לא יודע, אני כן. לא יודע. אז אם אתה בלא יודע, אתה בצ'ק הופך להיות הכל. אתה מבין? לא יודע אמיתי. כן, אני אגיד לך. אם אתה בחוויה שאתה לא יודע. אני עשיתי הרבה זמן שהתפוצץ אותי. לא, לא, אבל אתה עדיין, אבל אתה עדיין, אבל אתה עדיין יודע, אבל אתה עדיין יודע שאתה קיים. כי גם אם הורדת הכל, אתה עדיין נשאר משהו. נכון, מציאות. נכון. זה המציאות. ורבי נחמן אומר בתורה על ההתבודדות, שאם אתה הולך להתבודדות, אז אתה צריך לבטל ולעשות ביטול, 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 ורבי נחמן אומר, ואז נשאר משהו, ואז אתה צריך גם להוריד את המשהו, ואז אתה מוריד את המשהו, אז מה נשאר? רק המחויב, רק מה שחייב להיות קיים נשאר. מה חייב להיות קיים ששאלת קודם? מה חייב להיות קיים? כן. אתה. לא, מה זאת אומרת אני? המציאות. מה תמיד חייב להיות קיים? מה אף פעם לא משתנה? אני מחייב. לא. מה? מה לא יכול לא להיות קיים? כלום. כלום. אז מה תמיד קיים? כלום. הבנת? איך אני רואה את הסיפוק שאני מרגיש? על ידי ההבנה. רגע, רגע, רגע. אני אענה לך, שנייה רגע, רק אחד אחד, אני אענה לך. אתה שואל איך להוריד את העצמיות. תשובה, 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 על ידי התבוננות לתוך העצמי. כמו שאמרנו, שכל לתוך השכל. אתה יכול להגיד לך לעשות את זה בהמשך, כאילו? כן, לדוגמה, לתת שתבוא עוד פעמים. מה אתה? רגע, מה אתה בא? מה שאלה הייתה אותו? עוד פעם? לא משנה, בוא לא ניכנס את זה עכשיו. אבל כל מה שאני אסתכל עד הסוף, אין שם כלום. למה אין שם כלום? יש שם הכל, ואין שם כלום. על כל מה שאני מסתכל עד הסוף. יש שם כלום, יש שם כלום. יש שם כלום. אז יש שם משהו. אה, אין שם, בסדר, אותה הגדרות שלי. לא, זה דבר הזה כדבר גדול. רגע, רגע, שנייה, תקשיב עכשיו. יש, תקשיב, כל מה שאני בודק, אני לא מוצא שום תשובה, עזוב, אין שם כלום, אין לי כוח לבדוק, עזוב, זה לא קשור אליי, אין שם כלום. יש מישהו שאומר, לא, יש שם כלום, זה התשובה. זה חידוד. מה זה חידוד? זה הבדל של שמיים בארץ. יש אחד שאומר, אין לי כוח לשאול, אני לא מגיע לשום מקום, ויש אחד שאומר, אני אשאל, כי אני מגיע לשום מקום.
מה הטעם בשום מקום הזה אבל? כי שום מקום משחרר אותך מהאחיזה. אני רוצה להסביר עוד פעם. יש בן אדם שאומר, אין לי כוח לשאול שאלות, אני בסוף לא מגיע לשום מקום. אבל אני, אם יש לי בעיה, מה שאני עושה, אני ישר שואל שאלות. למה? כי זה שם אני מגיע עם זה לשום מקום. כי אתה חווה את השום מקום, אתה חווה את זה, זה משחרר אותך מהאחיזה. אתה שולח את זה כאילו? אתה נגיד שאתה מפחד ממשהו. אוקיי. אין לך מושג מה לעשות. אני אומר לך, תשאל את עצמך, למה אתה מפחד? למה אני מפחד? למה אני מפחד? אתה לא מוצא את התשובה. אתה אומר, אין לי כוח לשאול, אני לא מוצא את התשובה. אבל אם תמשיך לשאול, ואתה תבין שאתה לא מוצא תשובה, אז אתה תפסיק לפחד. אוקיי, הפחד זה סתם אשליה כזאת, כאילו. אם תסתכלו עוד פעם, הבן אדם מפחד. הוא מפחד ממשהו, משהו מכעיס אותו. למה אתה כועס על זה? אתה שואל אותי איך להשתחרר מהפחד? תבדוק למה אני מפחד, למה אני כועס, למה זה, למה זה, למה זה. אתה אומר, לא מצליח להבין, לא מבין, לא מבין, לא יודע, לא יודע. ואם אני כן... רגע, ואז בן אדם אומר, עזוב, אין לי כוח לבדוק. אני יודע שאני מפחד וזהו. אני יודע שאני קיים, בזה נגמר הדיון. אוקיי, אוקיי, תשאר על הקיים שלך. תשאר, תשאר. ואם בן אדם פחד שאתה רפשוד, למשל, יש לו פחד? ולמה אתה מפחד מזה? כי עברתי שוד. ולמה אתה לא רוצה שישדדו אותך? כי זה מפחיד אותי. ולמה זה מפחיד אותך? כי אתה לא רוצה. ולמה זה טראומה? כי אתה לא רוצה את זה, כי זה רע. ולמה אתה חושב שזה רע? כי אתה לא רוצה את זה. נכון. ולמה אתה לא רוצה את זה? ולמה אתה חושב שזה רע? אז מה זה אומר? שלמה אתה לא רוצה את זה? סתם? סתם? לא, כי אני חושב ש... בכל מקרה, עכשיו יש בן אדם שאומר זה לא מוביל לשום מקום. יש בן אדם שאומר לא, זה מוביל לשום מקום. איזה דקות, אבל זה לא קודם משמעותי. מה זה דקות? זה ההיפוך. הבנתי. זה אותו גן עדן, אחד קורא לגן עדן גיהנום, אחד קורא לו גן עדן, אותו מקום. סתם, למרות שהוא שאם אתה מסתכל על זה מרחוק, זה נראה לך מפחיד פחד מוות. אבל אם אתה מסתכל, נכנס לתוך זה צולל, נפטר לך הבא, אתה לא מבין למה פחדתי מלכתחילה בכלל. מה שבאתי להגיד, אם אתה נאחז בחוויה שלך, פירושו שאתה נאחז בצמצום שלך. אם אתה אומר, רק תהיה אמיתי, הרי אתה לא באמת יודע. רק תהיה אמיתי, אמיתי, לא באמת יודע, לא יודע. אין בעיה, אם אתה תגיד את האמת שאתה לא יודע, בעצם קיבלת את התשובה. כי עברת להן שאלה. אם תגיד את האמת, אני לא יודע אם זה ישו, נגיד בן אדם אומר, למה נברא העולם? אוקיי, האם נברא העולם? אולי אין עולם, אולי זה אחד. לא יודע. אז מה השאלה? אין שאלה. שאתה אומר, לא, אבל אני יודע. אז אתה יודע, זה שאלה. עכשיו אני לא יודע, גם לא תמצא תשובה. אם אתה מעז להגיד שאתה יודע, אז יהיה לך שאלה ולא תמצא תשובה. כי כל תשובה שלא תיתן, תמיד תהיה לך שאלה, אבל למה זה ככה, אבל למה זה ככה? זאת אומרת, אם אתה תגיד, אני יודע שזה, שהוא אויב שלי, אתה באמת צריך לסבול ממנו. אין לזה פטנט, אין פתרון, כי תמיד יהיה חיסרון ויתרון, אבל אני אומר, לא יודע. אם אתה באמת לא יודע, אז אין שום שאלה. עכשיו, השאלה היא עד כמה אתה מוכן לשחרר את הידיעה שלך, עד כמה אתה בטוח, אבל זה לא האמת. זה לא יודע לי פעם. מה? אז אתה כבר רוצה להגיע לכל. זה לא יודע לי. אם טוב לך, למה טוב לך? ואז תגיע... אתה צריך להגיע, תקשיב. הדבר הראשון שאתה יודע, שזה יש וזה אין. אתה צריך להגיע ללא יודע הראשון, שבו אתה לא יודע אם זה יש או אין. אם אתה תגיע למצב שאתה רואה משהו ואתה לא יודע אם זה ישנו או איננו, סיימת. כרגע יש פה להבין את זה אינטלקטואל. רגע, אבל באתי להגיד, אבל אתה לא באמת אמור להיכנס בקיר. זה משהו פנימי בתוכך, שאתה מבין שזה שולחן, אתה מבין שזה דלת, אתה מבין שכדי לצאת מהחדר אתה צריך לצאת משם ולא מפה, אבל אתה לא באמת יודע שזה ככה. אז אתה לא מוגבל, אז אתה לא מוגבל, אז יש לך גם וגם, אתה גם בנפרדות וגם באחדות. אבל זה בפנימיות. זה לא בציוב בחוץ. אתה בשניהם, מבחינתך אתה בשניהם תמיד. אתה גם לא יודע וגם יודע בו זמנית. לא, הוא מדבר על ההתנהגות כאילו חיצונית. ההתנהגות החיצונית זה לפי עולם של התנהגות. אבל לך אין הבדל. ההתנהגות הפנימית שלי. אבל בחוויה שלך... היא בחוויה. נכון, אבל בחוויה שלך כבר אין הבדל. בחוויה שלך, אם יגידו לך שעשית הפוך, אתה אומר, יכול להיות. לא יודע. אבל לא דבר. אני לא אפתח את החלום ואני אפוץ החוצה. למרות שאני יכול להגיד... בחוויה שלך אתה לא יודע מה עשית. כי אם אתה יודע מה עשית, היית בצמצום. יש אנשים שקופצים מהחלון רק כדי להוכיח לעצמם שהם יכולים. כי הוא חווה שהוא לא יכול, אז לכן הוא רצה. זה מה שאמרנו לחלומות הצלולים. הוא מנסה לקפוץ מהחלון כדי להוכיח שהוא יכול.
לא, אם הוא לא היה יודע, אז הוא תמיד היה בחוויה שיש לו הכל. אם אתה בחוויה שיש לך הכל, אתה לא צריך... כן, לא שזה, אתה לא צריך לקרוץ מבעים. מה שבאתי להגיד לכם, מה שבאתי להגיד שהטקסט פה, שאומר, אם היית יודע שאתה בתוך חלום, היית מסתכל מבחוץ, הכוונה היא, אם כשאתה בתוך השכל של עצמך, היית יודע את מה שיש לפני השכל, אתה לא יודע, אז היית חווה אחרת את השכל. רבי נחמן אמר, הלא יודע שלי גדול מהיודע שלי. כשאני אומר שאני לא יודע, זה הרבה יותר חכם מאשר יודע. אבל אני לא מדבר על אלה שאומרים שהם לא יודעים, כי יש מלא אנשים שהם לא יודעים, הם משקרים. זה כמו ששאלתי מישהו, למה אתה כועס על איזה דבר? הוא אמר, אני לא יודע למה אני כועס. אחרי שכמובן הוא שיקר, בסוף הוא הגיע שהוא לא יודע. אז אמרתי לו, אבל אם אתה לא יודע, אז למה אתה כועס? כאילו, אתה לא יכול להיות, אני לא יודע למה אני כועס, אבל אני כועס. נגיד לדוגמה, אתה כועס על דולפינים צהובים? לא יודע. אבל אם אתה לא יודע, אתה גם לא כועס עליהם. תבין? לא יכול להיות שאני לא יודע למה אני כועס ואני כועס. לכן באתי להגיד שאלה שאומרים שהם לא יודעים, הם סתם אומרים שהם לא יודעים, כי הם יודעים גם יודעים. יש בחבוי שם איזה ידיעה. מה זה חבוי? זה הכל חבוי, זה כמו... כן. אז כמו שאני אומר, לא יודע, זה כמו נגיד בן אדם דתי. זה כמו נגיד בן אדם דתי, למה אלוהים ברא את העולם? לא יודע. למה הוא רצה? לא יודע. אבל הוא מאוד יודע, הוא יודע להסביר לך מה הוא רצה, יודע, וזה יותר. אם היה באמת... הוא לא באמת לא יודע, אם באמת לא היית יודע, לא היית מדבר. נגיד, הוא חכם ולא בחוכמה שלנו. אז זה השאלה. אבל אם הוא לא בחוכמה שלנו, איך אתה מבין אותו? למה אתה מדבר בשמו? אולי הוא הפוך הכל, איך אתה הולך? הוא לא בחוכמה שלך. אולי זו חוכמה הפוכה, אולי כל מה שהוא אומר הוא מתכוון הפוך. אמרת שזה לא בחוכמה שלך. לא, לא יכול להיות. אבל מה, זה הוא יעשה לי הפוך? אולי, אבל למה לא? אבל לא בחוכמה שלך. לא, לא יכול להיות. זאת אומרת, שאתה מטעת בעצמך, אתה כאילו אומר שאתה לא יודע, אבל אתה יכול להיות בטוח שאתה לא יודע. אתה לא יודע, אתה עושה לך. עכשיו, בקשר לתהליך שהסברת, אני רוצה להבין, אתה אמרת שבאמצעות השכל, שואלים כל הזמן את השכל. היא בוננות פנימית בסך הכל. זאת אומרת שלמעשה אתה כל הזמן מכניס ספקות? לא, אנחנו לא מכניסים ספקות. אנחנו מבררים את האמת. אני לא בעד ספקות. אני בעד שתהיה כנה עם עצמך. אני בעד שתהיה כנה עם עצמך, שכשיש לך בעיה תתבונני פנימה ותחווי שאת לא יודעת. דיינו תחווי את האחד. אבל בעצם השאלה שלך, האם את בטוחה שזה מכניס ספקות? אם הספק לא היה קיים, לא הייתי יכול להכניס אותו. נכון? הוא היה קיים כבר קודם. אני רק שאלתי. תשאלי אותי אם יש לי ספק. אני לא מבין את השאלה. כי אם אני לא יודע, לא יכול להיות לי ספק. כשאתה בלא יודע, ומישהו ישאל לך, אתה בטוח? אני מגיע לאותו תשובה. אני מגיע לאותו תשובה. מבינה? כשאתה במוחלט, ומישהו ישאל אותך, אתה בטוח? לא יודע, אבל אני נמצא לדעות תשובה. אני בטוח שאני לא יודע. לא יודע. זה לא ספק, אין לי ספק שאני לא יודע. לא, אתה לא יודע. אתה לא יודע. לא אתה בטוח שאתה לא יודע, אתה לא יודע. לא יודע, נקודה. לא, אני בטוח שאני לא יודע. איך אתה בטוח? אולי אתה כן יודע. לא יודע.